פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת כי תצא שנת תשע"ח פותחת הפרשה כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו וראית בשביה אשת יפה תואר וחשקת בה ולקחת לך לאישה. ידועה השאלה שעומדים עליה רבותינו, גם הזוהר הקדוש ועוד מפרשים, למה התורה פותחת בכי תצא לשון יחיד, אויביך לשון רבים, ואחר כך הוא נתנו השם אלוקיך בידיך שוב בלשון יחיד. אם הכוונה למלחמה שיוצאים על אויבים, היה צריך לומר כי תצאו למלחמה על אויבכם ונתנם השם אלוקיכם בידכם. כי לכאורה אדם לא יוצא למלחמה לבד. מלחמה יוצאים חיל, יוצא צבא שלם. אז מה פירוש הדבר כי תצא למלחמה? כי תצאו. הכוונה שרבים יוצאים למלחמה. אף אחד לא יוצא למלחמה בתור יחיד. אז מה שייך לומר כי תצא למלחמה על אויביך? זו השאלה ששואלים הזוהר הקדוש ועוד. והתשובה שלהם ידועה גם כן, שהכוונה בכי תצא למלחמה על אויביך, יש בזה רמז ליציאה למלחמה כנגד היצר הרע. ולכן אומרת התורה, כי תצא למלחמה על אויביך. אם תחליט לצאת למלחמה כנגד היצר הרע, שהוא האויב שלנו כמו שמופיע בספר חובת הלבבות, ולכן נאמר אויביך בלשון רבים, כדי שתדע שהמלחמה הזאת לאויב הזה יש הרבה שמות, כמו שמופיע בגמרא במסכת סוכה, שבע שמות יש לו יצר הרע. אומרת התורה אל תיבהל מזה, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. וראית בשביה אשת יפה תואר וחשקת בה, אומרת התורה, ולקחת לך לאישה, ועד יש כל מיני תנאים, איך אתה יכול להינשא לה, בביתה אל תוך ביתך, וגילחה את ראשה, ועססה את ציפורניה, והסירה את סמלת שביה מעליה, ובכתה, וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. אור החיים הקדוש, כאן בפרשה שמביא את הרמזים הללו, של הזוהר הקדוש, כותב אור החיים הקדוש, והוא אומרו והסירה את סמלת שביה מעליה, פירוש שקנתה משבייתה במקום תמה. בזה יהיה על מרוק החטאים בדרכי התשובה והבנת הדעת מול אלוקי ישראל ברוך הוא, ויבחר מקום מושב לה, בית המיוחד לישראל שהוא בית מדרש, והוא אומרו וישבה בביתך ותתוודה בבכי על אשר מעלה באביה ובאמה ועל פרידתה מהם, אביה זה הקדוש ברוך הוא, אמה זה כנסת ישראל. וירח ימים זה שיעור המספיק לשווא, או ירמוז לחודש המיוחד לתשובה שהוא חודש אלול. אומר החיים הקדוש, אף על פי שהמצווה היא כפשוטה, כי תצא למלחמה על אויביך ויש את הדין של יפה תואר, אבל יש כאן גם רמז, והרמז הוא רומז לעניינים של יצר הרע. היצר הרע, מלחמה כנגד היצר הרע, ויש כאן דרכים איך מתגברים עליו. בהמשך אומר אור החיים הקדוש, שהכוונה היא לבן אדם שרוצה להתגבר על היצר הרע, הוא צריך לשבת ולבכות על העבירות שלו. וישב בביתך, הכוונה לבית המדרש, ביתו של הקדוש ברוך הוא, ובכתה את אביה, זה הקדוש ברוך הוא שנקרא בשם אבינו מלכנו, ואת אמה הכוונה לכנסת ישראל. ואחר כן התהליך הזה צריך להימשך חודש ימים, וזה חודש אלול, זה הזמן של התשובה. עד כאן הדברים שנוגעים לפרשת יפה תואר, אנחנו רוצים להמשיך בעזרת השם הלאה. מיד לאחר העניין של אשת יפה תואר, מה? מדובר על אחרי שהוא גייר אותה, אחרי חודש ימים הוא מגייר אותה, ודאי, אם היא לא מגייר אותה הוא לא יכול לקחת אותה. אבל הרעיון הוא שכאן הגיור הזה לא נעשה ברצונה, הגיור הזה הוא בעל כוחה, וזה הבעיה כאן. היא לא מעוניינת להתגייר, הוא עושה את זה בכפייה.
טוב, הפרשה שבאה לאחר מכן היא פרשת בן סורר ומורה. כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. ותפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו, ואמרו אל זקני עירו, בינינו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובה. ורגמו כל אנשי עירו באבנים ומת, ובירת הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. עד כאן הפסוקים שנוגעים לבן סורר ומורה. אם אתה מבין שהעניין של יציאה למלחמה היא רמז ליצר הרע, כמובן שגם הפרשה של בן סורר ומורה גם הוא רומז לעניין היצר הרע. אחרת הם לא היו מתחברים לפונדק אחד. וחז"ל אומרים לנו שגם מי שלא דורש סמוכים בכל התורה כולה, בספר דברים ודאי דורשים סמוכים. ואם אתה דורש סמוכים בספר דברים, אומרים חז"ל, ולמה נסמכה פרשת בן סורר ומורה? למה נסמכה לאשת יפה תואר? לומר לך, אומרים חז"ל, שכל מי שנושא אשת יפה תואר, הסוף שיהיה לו בן סורר ומורה. כך אומרים לנו חז"ל. הראיה, מה שהגמרא מביאה במסכת סנהדרין, שדוד המלך, הגמרא מביאה שדוד המלך רצה ללכת לעבוד עבודה זרה, אומרת הגמרא. למה? הוא אמר, זה חילול השם, שאבשלום רץ אחריו להרוג אותו, זה חילול השם. אמר לו, חושי הערכי, אמר לו, אף אחד, אתה יכול להישאר רגוע, אף אחד לא חושד בך שום דבר, כי כולם יודעים שאבשלום הוא בן של אשת יפה תואר. ולמה נסמכה אשת יפה תואר לבן סורר ומורה? לומר לך שכל מי שלוקח אשת יפה תואר, הסוף יהיה שיהיה לו בן סורר ומורה. אלה הדברים שמופיע שם בגמרא, ולכן נסמכה פרשה אחת לשנייה. אני רוצה ללכת לעוד פרשה בתורה. פרשת השבוע עוסקת התורה בשני מצוות נוספות. אומרת התורה, פרק כ"ג פסוק י"ד, ויה תהיה לך מחוץ למחנה. אומרת התורה, כאשר עם ישראל היה במדבר, היה להם מקום איפה שהם צריכים להתפנות. אדם, אמנם מי שאכל מן לא היה צריך להתפנות, אבל אדם שאכל בשר או קנה מתגרי אומות העולם היה צריך להתפנות. אומרת התורה, ויתד תהיה לך, ביד תהיה לך מחוץ למחנה, ויצאת שם החוץ. יהיה לך מקום להתפנות, שלא תתפנה בתוך המחנה עצמו, בגלל שהמחנה עצמו והיה מחנך הקדוש. אבל אומר לנו, אומרת התורה, יש עוד דבר. ויתד תהיה לך על הזניך, והיה בשבתך חוץ וחפרת בה, ושבת וכיסית את צעתיך. גם כאשר אתה יוצא למלחמה, אומרת התורה, תצא כך איתך ביחד, יחד עם הנקשק שלך, הזניך מלשון כלי זין, יחד איתך תיקח גם יתד, תיקח איתך גם עת חפירה, והיה בשבתך חוץ וחפרת בה, ושבת וכיסית את צעתיך, שיהיה לך ממה לכסות את היציאות שלך. כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך. למה אתה צריך לכסות? כי גם כשאתה נמצא במלחמה, אתה צריך לדאוג לכך שהמחנה יהיה קדוש, כי אהרון יוצא ביחד איתך למלחמה. אם היה אהרון, לוחות, שברי לוחות, מה יצא, זה כבר דיונים, אבל בכל אופן אהרון יוצא איתך. והיות ואתה, הקדוש ברוך הוא מתהלך איתך במחנה, אומר הפסוק, להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחנך קדוש. והנה באים הרומזי הרמזים ואומרים לך שדווקא בפרשה הזאת של יתד תהיה לך על הזניך, יש לנו כאן רמז לחודש אלול. כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך. אומרים דורשי רשומות, להצילך ולתת אויביך לפניך, ראשי תיבות אלול. וכל אחד שואל את עצמו, מה הקשר, מה נקודת החיבור שיש בין הפרשה הזאת של יציאה למלחמה וכיסוי הצואה, מה זה קשור לכל הנושא הזה של חודש אלול? איפה זה מתחבר, כל הנושא הזה, ליחידה אחת? זה נושא נוסף שאנחנו רוצים בעזרת השם לבאר. נושא רביעי שקשור לפרשה שלנו, גם הוא נושא מאוד מעניין, מופיע בסוף הפרשה. אומרת התורה בסוף הפרשה, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוקים. והיה בהניח השם אלוקיך לך מכל אויביך מסביב,
בארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה לרשתה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. הפרשה הזאת, מצוות מחיית עמלק, ידוע לכולם, אנחנו קוראים את הפרשה הזאת פעם נוספת בשבת זכור, שבת לפני פורים, ומי שלא שמע אז וצריך לקרוא את הפרשה הזאת פעם אחת בשנה, יכול לקרוא את זה לצאת ידי חובה, גם בקריאה של פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת הקרובה. בא הספר באר משה ואומר בשם הזוהר הקדוש, פתח פרשה זו בכי תצא למלחמה על אויביך, הכוונה למלחמה על היצר הרע. דענן צריכים למיפק לקבלי במילין דאורייתא ולקט רגלי, וכדין התמסר בידה דברנש כמו דנאמר דנאיתמר ונתנו השם אלוקיך בידיך בשבית השביו. מביא כאן הבאר משה מאוז'רוב דברי הזוהר שכל העניין של כי תצא למלחמה על אויביך רומז ליציאה למלחמה על היצר הרע. אם ככה אומר הבאר משה מאוז'רוב, אם הפרשה נפתחה ביציאה למלחמה הפרטית כנגד היצר הרע, אותו דבר מלחמת עמלק, אף על פי שהיא מלחמה כנגד עמלק, גם היא רומזת למלחמה כנגד היצר הרע. למה המלחמה הזאת רומזת כנגד היצר הרע? בגלל שידוע לכולם מה שמביא בעל התורים במלחמה הראשונה שהייתה לעם ישראל עם עמלק. איפה פעם ראשונה נלחמו עם עמלק? אומרת התורה, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. פרשת בשלח מופיע שם בתורה, פסוקים שקורים ביום הפורים בעצמו. אומרת התורה, לאחר שהתורה מספרת לנו ויבוא עמלק, ומשה רבינו אומר ליהושע, בחר לנו אנשים וצא יילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוקים בידי וכולי. אומרת התורה, ויאמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע. אומר בעל הטורים, מתירה את הראשי תיבות, זיכרון בספר ושים באוזני, ראשי תיבות זבוב. זיכרון בספר ושים באוזני, ראשי תיבות זבוב. אומר הבאר משה מאוז'רוב, כולנו מכירים דברי גמרא במסכת ברחוב דף ס"א, על הפסוק זבובי מוות יביש יביע שמן רוקח. אומרים חז"ל, יצר הרע דומה לזבוב ויושב על מפתחי הלב. אומר שם הבאר משה מאוז'רוב, כמו שהזבוב מטריד את האדם ולא מתבייש, למרות שאתה חושב שניצחת אותו פעם אחת ואהבת אותו, חשבת הוא חוזר, אחרי חצי דקה הוא חוזר. אפילו ניסית להרוג אותו, הוא נתפס לך ליד וניסית להכניס לו צ'פחה ולא הצליח, חשבת שהוא נדהל מהעדף הזה שהולך לרדת עליו כזה מכה, אז אמרת בטח עכשיו 10 דקות הוא לא יבוא, רק חטף כזה זפתה, עכשיו הוא לא יבוא. בתוך כדי דיבור, עד שאתה מתאושש מהפליק שחטפת, הוא כבר נמצא אצלך באוזן, הוא כבר נמצא בתוכו ומתחיל לעשות פורפרות. אתה בא לסלק אותו מפה, הוא עובר לאוזן השנייה וככה הוא מטמטם אותך ומראה לך שזה היצר הרע. אם ככה אומר לנו הספר בעל הטורים, טוב זאת זיכרון בספר, עמלק נרשם, עמלק נדמה לעניין הזה של זבוב של היצר הרע. ראיתי באחד הספרים שמביא שכל הראשי תיבות של העצות של היצר הרע רמוזים בעמלק. איפה זה רמוז? העין זה עייף, עייף, יש בן אדם, אתה בא אליו ואומר אני עייף. דרך אגב, עייף זה ביטוי למישהו שעייף משמירת המצוות. אנחנו טועים, אתה אומר למישהו אני עייף, זה לא נכון לומר את זה. למה לא נכון לומר? כי הביטוי עייף זה אתה עייף ויגע ולא ירא אלוקים. איך קוראים בתורה למישהו שהוא עייף פיזית? איך קוראים לו? יעף, לא עייף, הנותן ליעף כוח. ליעף זה לא עייף, אומר הפסוק, הנותן ליעף כוח ולאין עונים עוצמה ירבה. אז הכוח שיש לנו זה, אתה אומר, אתה קם, הולך לישון, אתה לא אומר אני עייף, עייף זה משמירת מצוות, אתה אומר אני יעף, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוקים. אז אחד אומר אני עייף, אין לי כוח, אני סחוט, אני קרוע מעייפות. זה פירוש הדבר. אחד זה מהפטנטים של עץ הרע, אתה בא אליו, אתה אומר לו בוא תחזור בתשובה, אומר עזוב אותי אני עכשיו עייף. עייף זה פטנט מספר אחד. אחרי עין יש לך מם, המם זה ראשי תיבות של מחר. היצר הרע אומר לך זה כמו דיאטה, אתה בא מישהו צריך דיאטה, אומר נתחיל ממחר. אז זה מילא אותו דבר, גם חזרה בתשובה, אומר לא היום, עזוב מחר בעזרת השם, עכשיו אני עסוק, מחר, פטנט מספר 2. הלמד של עמלק, מה זה? לא יכול, לא יכול, אין לי כוח, אני לא יכול, גדול עליי, לא מסוגל לשאת את זה, נכון?
עוד דבר לא צריך. מה זה לא צריך? מי אמר שצריך? איפה כתוב שצריך? לא חייבים, זה רק מנהג, כל מיני דברים כאלה. זה הלמד של עמלק. אחרי זה מגוע קוף, קוף זה קשה לי, קשה לי, גדול עליי, זה פצע, זה טונה עליי, כל מיני דברים כאלה. כל הפטנטים האלה זה ראשי תיבות של עמלק, והכל נמשל בעמלק הזה. ולכן אומרים לנו חז"ל, כי תצא למלחמה על אויביך, הכוונה לאויב הפרטי של האדם, כמו שאומר חובת הלבבות, ונתנו השם אלוקיך בידיך. אומר הבאר משה מאוז'רוב, אם הפרשה פותחת במלחמת, מלחמת היחיד על היצר הרע, גם עמלק רומז למלחמה על היצר הרע. וכמובן שצריך להסביר, כידוע לכולם, שמחר זה כינוי ליצר הרע, וזה היסוד הגדול שמלמדים אותנו רבותינו. טוב, מה מה? כי אז אמרנו, כי היצר הרע יש לו שבע שמות, לכן זה אויביך. יש לו שם, הוא נקרא רע ומכשול ואבן וכל מה שחזל מביאים שם בסוכה, לכן אויביך ברבים. אומרת התורה, הוא נתנו, זה לא שבע, זה אחד, רק זה אחד שמתחפש עם שבע כובעים, אבל זה אחד, זה לא שבע. אלה הדברים שאומרים רבותינו. טוב, בא הספר באר משה מאוז'רוב ושואל שאלה מאוד יפה. שואל הבאר משה מאוז'רוב, למה התורה אומרת כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע? למה צריכים לשים לו את הפרשה הזאת דווקא באוזניים? אי אפשר להגיד לו את זה בפה. טוב זאת זיכרון בספר ושים בעיני יהושע. למה צריכים לשים לו את זה דווקא באוזניים? הפרשה הזאת דווקא צריכה להיכנס ליהושע באוזניים? מה יש בפרשה הזאת? כך שואל הספר באר משה מאוז'רוב. טוב, אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת עוד שלב אחד בסייעתא דשמיא. באמצע הלכות ראש השנה, באמצע דיני המשנה של ראש השנה בפרק ג' משנה כ"ט, באמצע דיני שופר, אומרת המשנה, והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח משה ידו וגבר עמלק. שואלת המשנה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? אלא לומר לך שכל זמן שהיו ישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו מתגברים, ואם לאו, היו נופלים. רבותיי, מישהו יכול להסביר לי, ממשך ממשיכה המשנה, חירש, שוטה וקטן. מישהו יכול להסביר לי מה קשור ההלכות האלה, מה זה נכנס כאן באמצע דיני ראש השנה? תכניס את זה במסכת תענית, מה זה נכנס פה בדיני ראש השנה, שופר, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה. יגידו הציבור, כן, מה קרה? נכנס, בסדר גמור, מה אתה בלחץ? רפסו איפה להכניס, הכניסו את זה פה. אם אתם זוכרים, הבאנו כבר פעם מאמר שלם של הרבי מאיזוויצה, שאמר לרבי צדוק הכהן מלובלין, שכאשר דבר אגדה נכנס באיזה מסכת, חייב להיות קשר בין המסכת לדבר האגדה. הראיה, הוא אמר לו, כל ענייני חורבן הבית, איפה נמצאים? בגיטין. מה זה עושה במסכת גיטין? אמר לו הבאר משה מאוז'רוב, סליחה, אמר הרבי מאיזוויצה לרבי צדוק, אמר לו פשוט מאוד, הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל התחתנו במעמד הר סיני, נכון? כך כתוב, אחר חטא העגל חז"ל מכנים את עם ישראל, עלובה קלה שזינתה תחת חופתה. אז יוצא שעם ישראל היה במעמד הזה ככלה. יש את השיר הידוע של, שרבי סיברו אותו, שהקדוש ברוך הוא כתב כתובה לעם ישראל, רבי ישראל נג'רה חיבר על זה פיור שלם. אז התיאור של עם ישראל מבחינת חתן וכלה, חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא יצא לקראת ישראל כחתן היוצא לקראת כלה, כך כתוב בחז"ל. ממילא, אם שם הדינים של הקידושין שלנו, כאשר הקדוש ברוך הוא החליט לגרש אותנו, אז איפה נמצאים ענייני החורבן? נמצאים במסכת גיטין. וככה הוא לקח עוד כמה וכמה מסכתות, למשל הוא אמר לו, כל ענייני קבלת התורה נמצאים במסכת שבת. למה זה נמצא במסכת שבת? כי הגמרא אומרת, לכולי עלמא ניתנה תורה בשבת, אז אם לכולי עלמא ניתנה תורה בשבת, לכן כל עניינים שקשורים לנושא הזה נמצאים במסכת שבת. וכך הביא לו עוד כל מיני דוגמאות. אם תלך ברעיון הזה, נוכל לומר דבר פשוט מאוד. אם אתה רואה שהמשנה הזאת על עמלק נמצאת דווקא במסכת ראש השנה, משמע שיש קשר בין מחיית עמלק לבין ראש השנה, אחרת זה לא היה נכנס בתוך דיני שופר. זה לא נמצא בארבע ראשי שנים הם, זה נמצא בפרק ג' בדיני שופר, שם נכנסת המשנה עם דבר חדש, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה. למדנו מכאן שאם כאן הכניסו את זה בתוך המשנה הזאת, סימן שיש קשר לתקיעת השופר, יש לו קשר אל עמלק. והשאלה מה יש, מה החיבור שיש בין עמלק לבין שופר? אם אנחנו רוצים רק רמז, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו שמלחמת עמלק צריכים להכניס בתוך האוזניים.
ואת האוזניים כידוע לכולם צריכים, את השופר צריכים לשמוע. אז יש לך את השמיעה של השופר עם האוזניים של המלאק, יש לך כבר כאן נקודת חיבור אחת שאתה יכול להתחיל להתחבר עם הקבלים בעניין הזה. אנחנו רוצים ללכת לעוד נקודה אחת. יש טור, כותב הטור, אמר לי אחי הרב רבי יהודה, שלושת הרגלים כנגד שלושת האבות. הזכרנו את זה כבר יותר מפעם אחת, פסח כנגד אברהם שנאמר לושי ועשי עוגות, שבועות כנגד יצחק אבינו, כי הקדוש ברוך הוא לקח את הקרניים של העיל של העקדה והעלה אותם למרום ותקע בהם במעמד הר סיני, ופעם נוספת בעזרת השם עתיד לתקוע שיבוא משיח צדקנו שנאמר תקע בשופר גדול לחירותנו. נו, אז בעזרת השם כותב בעל הטורים שגם בשעה שסובבו את יריחו הקדוש ברוך הוא תקע בשופר מולם, כך מופיע בדברי חז"ל. אז אם ככה הקדוש ברוך הוא לקח את הקרניים, ולכן חג השבועות הוא כנגד יצחק אבינו, כי זה נלקח מהעיל הזה. חג הסוכות כנגד יעקב אבינו, ויעקב נשא סוכותה, ואיבן לו בית ולמקנהו עשה סוכות, מובן. כותב בעל הטור, כותב, ושנים עשר חודשים כנגד 12 שבטים. 12 חודשים כנגד 12 שבטים. איזה חודש כנגד איזה שבט, אין לנו פרטים. פסח אברהם יש, סוכות יעקב יש, שבועות יצחק יש, חגים אין שיש לנו שום ראיה, 12 חודשים, 12 שבטים. איזה חודש כנגד איזה שבט, אחיו של הטור לא אמר לו, שהוא אמר לו והוא לא כתב, יש לנו רק ידיעה, 12 חודשים, 12 שבטים. טוב, מה נעשה בשנה מעוברת, צריכים להביא איזה שבט נוסף. נו, אז גם בזה מדברים מהמפרשים, אנחנו נוציאים את יוסף, אנחנו נוציאים את מנשה ואפרים, על פי השיטה שיוסף הוא כנגד חודש אדר, כי המזל של חודש אדר הוא מזל דגים, ויוסף נמשל לדגים, למה? בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, ומה דגים אין בהם עין הרע, גם יוסף אין עין הרע. אז אדר, פעמים שהוא אחד זה יוסף, שהוא מתפלג לשתיים זה מנשה ואפרים. טוב, עד כאן דברים בסדר גמור. רבותיי, אני רק רוצה לשאול שאלה. החודשים האלה שאתה מחלק אותם, איזה חודש כנגד מי? איך אתה מחלק אותם? נו, אז בשביל זה צריכים ללמוד הרבה מפרשים. יש לנו מפרש אחד, רייבד, מפרש שני, גאון מוילנה, מפרש שלישי, בני יששכר. כל אחד הולך לפי הקו שלו. האם לפי סדר לדתם, אפילו לסדר המסעות, מאיפה אתה מתחיל את השנה? אתה מתחיל אותה מתשרי, אתה מתחיל אותה בניסן, אפילו תגיד לפי סדר לדתן. האם ניסן כנגד ראובן או תשרי כנגד ראובן? כל אחד עם השיטה שלו, לא ניכנס רבותיי מחלוקות, תסתכלו בארי הקדוש, כל אחד הולך בשיטתו. מצאתי רק מרגלית יפהפייה בבני יששכר, במאמרים שלו לחודש אלול. כותב הבני יששכר, אמרתי לכם שגם הוא מדבר על החודשים כנגד מה? כותב הבני יששכר, וחודש אלול מכוון כנגד שבט גד. גד, כך כותב הספר בני יששכר, רעיון נפלא ביותר. כל אחד שואל את עצמו מה הקשר שיש בין שבט גד לבין חודש אלול. אז לפני כמה שנים, לא זוכר להגיד לכם, 7 או 8 שנים אחורנית, נתנו שיעור על העניין לעשות בדיקה של תפילין ומזוזות בחודש אלול. הבאנו על זה מעט אפרים ועוד מפרשים, ושאלנו למה דווקא צריכים לבדוק את העניין של תפילין ומזוזות בחודש אלול. בין יתר הדברים שהבאנו שם, הבאנו כי החודש הזה, חודש אלול, הוא כנגד שבט גד, ולגד יש עניין מיוחד בתפילין. למה לגד יש מיוחד בתפילין? כיוון שגד היו הורגים את האויבים שלהם ראש ביחד עם יד, כמו שנאמר, וטרף זרוע אב קודקוד. אז לכן יש להם חיבור לתפילין של יד לתפילין של ראש. הם היו הורגים, כך כותב רש"י בפרשת וזאת הברכה, שהמכה של שבט גד הייתה ידועה, הורגים ראש ביחד עם יד, ואומר על זה הגאון מוילנה, כי הם לא דיברו אף פעם בין תפילין של יד לתפילין של ראש, לכן היה להם כוח להרוג את האויבים בצורה הזאת. אם ככה, אז דיברנו על שבט גד במבט הזה. היום אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת במבט אחר לגמרי, לחבר את שבט גד לחודש אלול בעזרת השם. הערה נוספת שאני רוצה בעזרת השם קצת להרחיב בה, לפני שנתחיל לסגור קצוות. ישנה גמרא במסכת הוריות בדף י"ב. אומרת הגמרא במסכת הוריות, אומר אביי, אשתא דאמרת סימן המילתא יהא רגיל למחזה ברש שתא קרא ורוביה קרתי וסילקה ותמרי. שמעתם מה כתוב פה? אני חוזר. אמר אביי, אשתא דאמרת סימן המילתא היא יהא רגיל למחזה ברש שתא
קרה ורוביה, קרתי וסילקה ותמרי. מה צריך כתוב? כתוב לאכול? מה כתוב פה? לראות. יהיה רגיל למחזי. מה עושים בראש השנה? מביאים לך תמרי ורוביה וסילקה, וזה כמו נר חנוכה, אתה מסתכל עליהם, אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. זה מה שכתוב כאן. נו, אפשר לסגור את כל התעשייה של הסימנים במפורט יוסף. פה כתוב, רק מסתכלים. באה הגמרא במסכת כריתות בדבר. לא, לא הולך להרוס לך את העסקים. אל תדאג, הכל יהיה בסדר. אומרת הגמרא בכריתות דבר, אומרת הגמרא, שם הגרסה, יהה רגיל איניש למיכל. אותו דבר, שם הגמרא לא אומרת למחזה, אלא למיכל. כך אומרת הגמרא. יופי. בא תשובות רב היגאון, ואומר דבר נפלא. מביאים לפניו תנה, מביאים לפניו סלסלה, עם תמרי וקרה ורוביה וסילקה והכל, ומביטים בו, ומניחים ידיהם עליו, מסתכלים עליו ושמים עליו את היד, ואומרים, יהי רצון שירבו זכויותינו כרימון, שיקרתו שוננו, שימותו אויבינו. כל מה שאתה אומר, אתה מסתכל, שם היד ואומר, יהי רצון. אומר התשובות רבי גאון, לא אוכלים שום דבר, רק שמים היד ואומרים. אותו דבר מופיע בקולבו, אני לא הולך להביא לכם את כל המפרשים. אומר הקולבו, מפיעים לפני בעל הבית תמחוי וכל מיני מגדים לסימן טוב, ונהגו לקח כל אחד בידו, ואומר יהי רצון מלפניך. לא אוכלים שום דבר, רק מסתכלים על זה. שמעתם? זה מה שכתוב בקולבו, זה מה שכתוב בתשובת רבי גאון. המקור שלהם, גמרא בהויריאס. נו, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, יש לנו שולחן ערוך. מה עושה השולחן ערוך? אומר השולחן ערוך, סימן תו קופי ג' יהיה רגיל לאכול בראש השנה רוביה וסילקה ותמרי וקרה. ומה עוד? וכשיוכל רוביה יאמר יהי רצון שירבו זכויותינו. קרתי, שיקרתו שוננו, וסילקה, שיסתלקו אויבינו, תמרי, שיתמו שוננו, קרה, יקרא גזר דיננו, ויקרו לפניך זכויותינו. עד כאן שולחן ערוך, דבר ראשון, לא להסתכל, אלא לאכול. ברוך השם, סייעתא דשמיא, זה לא נר חנוכה, אפשר גם לאכול, ברוך השם, פיין. מוסיף הרמה, ויש נוהגים, לאכול תפוח מתוק בדבש. מה זה? המקור שלו טור. ואומרים תחדש עלינו שנה טובה ומתוקה, המקור שלו אבו דרהם. וכן נוהגים, אומר הרמו, ככה מנהג לאכול תפוח. ויש אוכלים רימון ואומרים ירבו זכויותינו כרימון, ונוהגים לאכול בשר שמן וכל מיני מתיקה. עד כאן רמו. ברוך השם, אז שלא לפחד, היו פה אנשים פחדו שעכשיו צריכים להפסיק לאכול. לא, הם אומרים שרק מסתכלים, אבל אנחנו שולחן ערוך אומר אוכלים. והרמו גם הוסיף לנו לא רק את זה, אומר רמו גם תפוח בדבש, וגם אוכלים גם רימונים. הוסיף לנו ברוך השם הרמו עוד שני מינים. ברוך השם סייעתא דשמיא. אני רוצה לשאול את הציבור פה דבר נפלא. למה לקחת תפוח ולשים אותו בדבש, כשאתה יכול לקחת פרי שהוא כל כולו דבש? אתה לוקח תפוח ושם אותו בדבש ואומר יהי רצון שתהיה שנה טובה ומתוקה. יש בשביל לכם עצה, יש דבר שקוראים לו תמר. התמר נקרא בתורה בשם ארץ זבת חלב ודבש, זה השם שלו. תיקח תמר ותברך על הבורא פרי העץ ותגיד יהי רצון שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. ברוך השם, מתוקה. אני חושב שהדבש, התמר המג'הול, יותר טעים מאשר תפוח בדבש, לא ככה? התמר, אתה אומר, כתוב עליו, איתם וסוננו. נו, אז רבותיי, אני כבר חשבתי על השאלה הזאת, ואמרתי לעצמי שיש לי תשובה, אבל התשובה הזאת לאשכנזים בלבד. אבל להיות בת אשכנזי, אז אני יכול להגיד לך. האשכנזים, אחינו האשכנזים נוהגים לקחת חתך דג, ולהגיד עליו, יהי רצון שנהיה לראש ולא לזנב. ואחרי זה לוקחים עוד חתיכה דג ואומרים יהי רצון שנפרה ונרבה כדגים. אז תחליט. אז בשלמה הספרדים אומרים שנהיה לראש ולא זנב, על ראש של כבש. בסדר גמור, אבל אתה אשכנזי שאתה משתמש באותו דג,
פעם אחת לראש ופעם אחת לפחות כדגים, אז אתה רואה שאתה משתמש באותו קרפיון לשני דברים. אז למה אתה לא יכול לקחת חצי תמר, תגיד עליו שתהיה שנה טובה מתוקה, תוציא את הגרעין ואחרי זה תגיד, יהי רצון, שאיתם הוא שוננו, נתתי לך פתרון, אם אתה לא מסתפק בשנה טובה מתוקה בתמר אחד, אז תאכל עוד תמר בשביל איתם הוא שוננו, שיהיה לך שיעור גם בשביל השונים וגם בשביל השנה טובה. נשאלת השאלה, למה מביא לנו הרמה רעיון לקחת תפוח ולשים אותו בתוך דבש? נו, מה לעשות? אומר הרמו, וכן נוהגים, ולכן גם בני עדות המזרח כך נוהגים, נכון? לוקחים תפוח, רק כאן בא בן איש חי ואומר בשום פנים ואופן לא. לוקחים תפוח בלי דבש, בלי דבש, היום ההילולה, או, בן איש חי, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. אומר הבן איש חי בשיים שלוש מקומות, לא מטפילים את התפוח בדבש. במה מטבילים אותו? סוכר. סוכר, שמים אותו בסוכר. יופי, למה לא לשים אותו בדבש? דינים. נו, ברוך השם, אתם רואים, יש פה אנשים בקיאים בכל הקבלה, ברוך השם. זה דינים, אז זהו, לא מטבילים בדבש. רבותיי, אז דינים זה לא שמים בדינים, ושמים תפוח בתוך סוכר. צ'ח, קח תמר, הלימון כבר בפנים, תאכל אותו, טעים, רענן, משיבת המינים, יהיה לך שנה נהדרת, זה בא מבית שאן, לא הביאו את זה מפורטוגל. תפוחים לא מפורטוגל, כאן מהארץ, ברוך השם, הכל טוב, למה צריך לקחת דווקא תפוח? ואם אומר לך הרמו, תיקח תפוח ותטביל אותו בדבש, כי זה הפתיחה לשנה טובה ומתוקה, אתה לא אומר על התמר, על התמר אתה מחסל את רפסנג'ני. איך אתה רוצה שנה טובה? שנה טובה מגיע לך רק דרך התמר, דרך התפוח. רוצים לדעת למה שנה טובה מגיע דרך התפוח בדבש, מה היסוד שכתוב כאן על איבא דהרמה. טוב. לאחר השאלה הזאת אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת לעוד שאלה נפלאה. בעזרת השם בעוד כמה ימים, היום י' ב' היום, בעזרת השם בעוד 17 יום יהיה ראש השנה. בראש השנה בעזרת השם יעמוד הבעל תוקע ליד הבמה, ואחרי שנגיד שבע פעמים למנצח לבני קוירח מזמור בהתרגשות גדולה, והבעל תוקע יגיד תאי רצון ואולו אלוקים בתרועו והשם בשושויפו, והבעל מקרי יגיד שכולם התכוונו לצאת בתקיעות ובברכות ולא להשיח מהברכה ועד סיום התפילה, בתקיעו גדולו, יעמוד שם הבעל תוקע ויברך. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידישנו מצוותיו וציוונו לשמוע הכל שופר. הנה כולם זוכרים את זה, יופי. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, למה מברכים לשמוע ולא לתקוע? הרי הבעל תוקע תוקע, מה הוא צריך לברך לשמוע? הוא הרי תוקע בשופר. אני סברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידישנו מצוותיו וציוונו לתקוע בשופר. לא, הוא לא מברך לתקוע, מה הוא מברך? לשמוע. יפה מאוד. אז מה יגידו פה התלמידי חכמים? למה הוא מברך לשמוע? בגלל שהדין הוא בתקיעת שופר, מה הוא? שמיעה. יופי. אבל אין שמיעה בלי תקיעה. אם לא תתקע, לא יצא. אז למה אתה ברך על שמיעה? אז יגיד גם תקיעה. אומר לא, כאן הברכה לשמוע. רבותה, אני רוצה לשאול שאלה. לפני חצי שנה בדיוק, היה פורים. בפורים, אותו בעל תוקע, מסתום גם היה בעל קוירי, כי בדרך כלל זה אותו בן אדם, הוא הבעל קוירי, הבעל מקרי, הבעל מנגן, הוא הכל הוא ביחד. אז מילא, הוא גם זה שקרא את המגילה. אז אם הוא קרא את המגילה, אז מה הוא ברך? ברוך אתה, השם אלוקינו מלך העולם, אשר קדישנו מצוותיו, וציוונו על מקרא מגילה. אז מה הברכה שלו? על מקרא מגילה. למה כאן הוא מברך על מקרא מגילה, והוא לא אומר לשמוע מגילה, ואילו כאן הוא מברך מה? לשמוע כל שופר, הוא לא אומר לתקוע. למה כאן נקרא מגילה? אז יגידו פה התלמידי חכמים, בגלל שבמגילה המצווה היא לקרוא. נו, אני שאל אתכם, תלמידי חכמים יקרים, מה קורה לבן אדם שכבר קרא ברוך השם הלילה שבע פעמים, הוא בא למישהו עכשיו לקרוא לו פעם שיעית. אותו בן אדם שעכשיו שומע את המגילה, מברך על זה ברכה? איזה ברכה הוא מברך? מה הוא מברך? הוא לא מברך על מקרא מגילה, אני מדבר על זה ששומע את המגילה, הוא כבר בירך, הוא כבר יצא ידי חובה על מקרא מגילה, מה מברך? אה? הוא מברך לשמוע המגילה, כך מברך אותו בן אדם ששומע, מברך לשמוע המגילה. אם ככה רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה, אז מתי זה מקרא מגילה ומתי זה לשמוע המגילה? אם אתה אומר לשמוע, אז למה בעל תוקע קורא לשמוע מגילה, לא לתקוע, הוא תוקע, הוא קורא לשמוע כל שופר, הוא לא אומר לתקוע בשופר. ואילו במקרא מגילה, אתה אומר על מקרא מגילה, אתה לא אומר לשמוע מגילה. למה? מה ההבדל?
זה השאלה שאנחנו רוצים לברר, אני לא נכנס לפן ההלכתי. אני רק רוצה לומר, בהבדל מאוד דק, שתבינו שיש כאן הבדלים. בלי להיכנס לפן ההלכתי, אם חרש מוציא, חרש יוצא, מוציא, אני לא נכנס לכל הוויכוחים ההלכתיים, מחלוקת מחבר, אחרונים, בלי להיכנס לפן ההלכתי. אני רק רוצה פשוט ממש בקצרה, ברגע אחד. מה קורה? מה קורה? כאשר אדם חרש, אדם חרש, אבל לא חרש שנולד חרש ולא מדבר. אדם שעד גיל 20 שמע, שמע, דיבר, הכל בסדר גמור, עבר ליד איזשהו מקום שהיה פצצה, עשו בומבה, ושעשו את הבומבה נקרא לו אור הטוף. נדה, כלום לא שומע. כלום, כלום, אין לך מה לדבר. הוא מדבר שוטף, אבל הוא לא שומע. אתה רוצה לדבר איתו, אתה כותב לו. קורא, הכל בסדר גמור, הכל בסדר, הוא לא שומע. אדם כזה יש לו עניין לתקוע בשופר? הלו, מישהו ער פה? מי אני מדבר? יש עניין שיקח שופר ויתקע? למה לא? הוא לא שומע. יופי. מה? אני כן, אני מדבר לך חרש כרגע, שהוא מדבר. מדבר, אבל לא שומע. הלך השמיע. זקן בא בימים והשם ברך את אברהם בכל. הרהרטניש, לא שומע. מה תעשה? יש לו עניין לקחת שופר? לא. למה? כי המצווה היא שמיע. מה עושה אותו בן אדם שהוא חרש? הוא קורא מגילה? לא. למה הוא קורא מגילה? כי המצווה היא לקרוא מגילה. אף על פי שהקורא ולא ישמיע לאוזנו לא יצא, אבל יש עניין לקרוא מגילה. פירוש הדבר שיש כאן הבדל מהותי בין שופר לבין מגילה. מגילה יש עניין לקרוא גם אם אתה לא שומע. בשופר אם אתה לא שומע אין עניין לתקוע. כי עיקר המצווה בשופר מה היא? שמיע. עד כאן הדברים בקיצור, בלי להיכנס לפן ההלכתי. אני לא נכנס לכל המשתעפים, זה נושא קצת מסובך, נשאיר את זה בצד. טוב, אם ככה בעזרת השם, אנחנו רוצים עכשיו להתחיל לחבר את כל הקצוות לכל השאלות האלה גם ביחד. רבותיי, פתחנו את השיעור ואמרנו כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך. אומר הזוהר, זה מלחמה כנגד היצר הרע. אומרים חז"ל, ולמה נשמחה לזה פרשת יפת תואר? יפת תואר לבן סורר ומורה, לומר לך שאדם שלוקח אשת יפת תואר, הסוף מה יהיה? יהיה לו בן סורר ומורה. הבן סורר ומורה הזה, מביאים אותו ההורים שלו לבית הדין, ומה הם אומרים? בינינו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובב. קיצור, מה זה הילד הזה? הוא צריך להיות בין 13 ל-13 ושלושה חודשים, והילד הזה גונב מההורים שלו כסף, אוכל עם זה בשר ושותה עם זה יין האיטלקי. בקיצור, אתה רואה אצלו תחילת התדרדרות, השם ירחם. השם ירחם, מה עושים איתו? אומרת התורה, ורגמו כל אנשי עירו באבנים ומת, וביערת הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. למה הורגים אותו? מה קרה? מה הוא עשה? גנב מההורים שלו כסף, אפילו לא מחוץ לבית, הוא גנב פה, גנב לאבא שלו כרטיס אשראי, וגנב את זה, והלך, העביר את זה במרכז הבוטיק היין והאוכל, ושם שמה, קנה ארגז של יין המערה, ושותה ברוך השם בקבוקים מאור הגנוז, ואור הגנוז, ולוקח את זה, ושלום, הכל בסדר גמור, אז מה הסיפור הגדול? אז הוא גנב יין, וזה נכון, טרגדיה, אדם ילד גונב זה טרגדיה, נו, אז מה קרה, למה הורגים אותו? אומר כאן רשי, אתה יודע למה הורגים אותו? לא הבנתי? יפה מאוד, ירגיע התורה לסוף דעתו של אדם, סוף שמחלה ממון אביו, הוא מבקש לימודו ואינו מוצא, ועומד בפרשת דרכים, הוא מלסתם את הבריאות. אמרה תורה, ימות זכאי, ועל ימות חייו. כך כותב רש"י, מקור הדברים, גמרא במסכת סנהדרין, דף עין בית עמוד בית, דברים ידועים ומפורסמים. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, והוא ילסתם את הבריאות, לכן הוא חייב מוות עכשיו? ילסתם את הבריאות, נו, אז מה קרה? אז הוא ילסתם את הבריאות. למה אתה צריך להרוג אותו? ללסתם את הבריאות, לכן אתה צריך להרוג אותו? מה העונש של לסתום הבריאות? מה העונש? אז מה קרה? יש עודד. אז מה קרה? לכן צריכים להרוג אותו? מה התשובה? לסתים זה לא סתם לסתים אחד שעושה שוד מזוין. אתה יודע מה עושה לסתים מזוין כאשר אתה לא נותן לו את הכסף? מה הוא עושה? אתה רוצח אותו. הוא לא נותן לך כסף, אתה נותן יריעה. אז למה אתה הורג אותו?
מוטב ימות זכאי ועל ימות חייב. יפה מאוד. נו, אז אני רוצה לשאול את הסיבור. הוא יהרוג אנשים, לא ייתנו לו את הכסף והוא יהרוג. אם הוא יהרוג אנשים, באיזה עונש הוא יקבל? סייף. אז למה אתה סוכל אותו? למה הוא גמור? על מה יש? על מה מקבלים עונש סקילה? עבודה זרה, חילול שבת, העונש הכי חמור, מה אתה עושה? הוא אומר, לסתם את הבריאות. בסדר, לסתם את הבריאות, אבל למה אתה סוכל אותו? מה התשובה? אומר החזקוני, אם אתה יודע מתי הוא יעשה את הגניבה, אתה יודע מתי הוא ישדוד, מתי הוא יהרוג, שבת. אז הוא יחלל שבת. אז על השבת הזה אתה כבר סולק סוכל אותו. בסדר גמור. אנחנו מוכנים הכל לקבל. רבותה, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. למה אתה הורג אותו עכשיו? מה? מה? אומרת התורה, ילד כזה אין איבד את יכולת לחזור בתשובה. כך כותב רבנו עובדיה ספורנו. כי מריו מסיר התקווה שישוב מסוררתו. אין תקווה לבין הילד כזה, אין תקווה. אז כמו שהתורה אמרה לך שלכל אחד יש בחירה, הילד הזה ניטל ממנו כוח הבחירה. תכף אנחנו נראה את מה שכותב האור החיים הקדוש. רבותיי, אומרים לנו רבותינו, הילד הזה חסר תקווה, כך כתוב. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. לא פגשתם אף פעם שודדים שחזרו בתשובה? בודדים. אני בסדר, בודדים, אני לא ביקשתי מיליונים. ברוך השם שאין מיליונים ששודדים. בודדים. האחד, אתה יכול להגיד לי איך קוראים לו? ריש לקיש, יופי. אתם מכירים רוצחים שחזרו בתשובה? כן, מי? קין זה לפני מתן תורה. אתם מכירים מישהו? לא הבנתי, מי? אתם לא מכירים רוצחים שחזרו בתשובה? הכיפה זה סתם, אין להם שכל, כי כל כיפה כזאת הם מקבלים עוד 3 שנים מאסר. עזוב אותך מזה, אני מדבר רוצח שחוזר בתשובה, אתם מכירים אחד כזה? לא מכירים? מנשה המלך, שמעתם עליו? שמעתם על מנשה המלך? כמה אנשים הוא רצח כל יום? 1,000 אנשים רצח בכל יום, ולסיום הוא גם הרג את הסבא שלו. מי היה הסבא שלו? הנביא ישעיהו בן אמוץ. כותב הזוהר הקדוש, מי ראש המטיפתא של בעלי התשובה ברקיעה, איך קוראים לו? מנשה. אז יש רוצחים שחזרו בתשובה, לא נכנס, המשנה אומרת שאין לו חלק לעולם הבא, אבל בזוהר כתוב שכן, הוא ראש המטיפתא של החוזרים בתשובה, כך כתוב בזוהר. אז מצאת אחד שרצח וחזר בתשובה? יופי. אז למה אתה אומר אין לו תקווה? הוא יהיה שודד וגם יהיה גנב וגם יהיה מחלל שבת, הכל בסדר גמור. אז לכן אין לו תקווה? איבד את התקווה? לא מצאת שודדים ורוצחים שחזרו בתשובה? מה קרה? מה אתה רוצה? שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול. רבותיי, ידוע לכולם מה שאנחנו נקרא בעזרת השם בראש השנה. בראש השנה נדבר, מספר את התורה, שכאשר יצחק נולד, אמרה אמא שלו לאברהם אבינו, גרש בין את האמה הזאת ובנה, כי לא יירש עם בנים. יצחק, למה לא יירש? למה? למה היא מבקשת לזרוק אותו? מה הסיבה? הוא היה מצחק. מה זה מצחק? מה אומר רש"י? עבודה זרה, גילוי הריון, שפיכות דמים. טוב, האמא שלו לקחה אותו על הכתף ולוקחת אותו כי היה לו חום ונגמר לה החמת. מה עשתה אמא שלו? זרקה אותו תחת הזיחים, אמרה אל הרי במות הילד. יופי. אומר הקדוש ברוך הוא למלאך, לך בבקשה תגלה את עיניה ושתראה באר. באו מלאכי השרת ואמרו לקדוש ברוך הוא, מה באר? מי שעתיד להמית את בניך בצמא אתה מעלה לו באר? מה אמר הקדוש ברוך הוא? באשר הוא שם. מה זאת אומרת? כרגע הוא בסדר. בסדר? מה זה בסדר? אתה שם את התמונה שלו בסוכה, זכר לצדיקים? מה זה בסדר? איזה בסדר? מה בסדר? אמרת שיגרשו אותה מהבית, למה? עבודה זרה, גילוי הראש, שפיכות דמים, איזה בסדר? על מה אתה מדבר איתי? המלאכים לא באו לקטרג על זה, זה לא היה קטרוג של המלאכים. המלאכים לא אמרו שהוא עבד עבודה זרה, גילוי הראש, שפיכות דמים. מה המלאכים אמרו? מי שהרג, מי שעתיד להרוג את בניך בצמא, אתה מעלה לו באר? אומר הקדוש ברוך הוא, מי שעתיד, כרגע לא. נכון, הוא עבריין, הוא שודד, הוא ליסטים, הכל בסדר גמור, אבל כרגע מה? כרגע הוא לא, מה? אתם לא מאשימים אותו על עבודה זרה, מה אתם באים? מי שעתיד להמית את בניך בצמא. זה לא הוא דבר ראשון, זה הבנים שלו, לא הוא עתיד, מי שעתיד, בניו עתידים להמית, אז זה לא הוא, זה בכלל הבנים שלו, אז דנים באשר הוא שם, בסדר גמור. אז למה בן סורר ומורה אתה מעניש אותו על פרם עתיד? למה אשר סופו? הסוף של ישמעאל גם כן לא טוב, אז מה לא מבין, מה קרה? אפשר לחשוב שישמעאל היה אחרי זה היה צדיק נסתר, שאמא שלו שמה אותו איפה?
אמא שלו לקחה אותו ושמה אותו במדבר פרן. מה הוא עשה במדבר פרן? מה? רובה קשת. מה זה רובה קשת? מתאמן בקליעה לרוחק או מוריד אנשים מהכביש? יופי, אז מה זה רובה קשת? הוא ניסה, איך אומרים? ניסה שלא לעמד לו בדרך, הוא ירה בו והוריד אותו מהכביש. אז אתה מבין שהוא לא הלך להיות ממצאת לו מים, ואחרי זה הרובה קשת. אומר, שהיה ליסטים מזוין. מה זה ליסטים מזוין? ליסטים מזוין, זה אנשי אדם רוצח, זה מה שהוא היה. אתה הולך ומציל אותו, למה באשר הוא שם? למה הוא שודד? רבותיי, שודדים חוזרים בתשובה. מאיפה אני יודע שחוזדים חוזרים בתשובה? ישמעאל עצמו! ויקברו אותו, אומר את התורה, יצחק וישמעאל בניו, מה אומר רש"י בשם גמרא בבא בתרא מכאן? שהישמעאל עשה תשובה, אותו דבר מופיע אצלו הפסוק, ויגבה וימת ויאסף אל עמה. אומרת הגמרא בבא בתרא, איפה שכתוב ויגבה, סימן שהוא היה, והתשובה צדיק, אז אם ככה ישמעאל נקרא צדיק, עד כך שחלק מהמפרשים אומרים שהוא נקרא צדיק, הראיה שיש אנשים שקוראים לו ישמעאל, יש חתן הדבר רבי ישמעאל אחד, ויש לך גם רבי שמואל כהן גודל, אם הוא היה רשע אף אחד לא היה קורא על השם שלו, למרות שתוספות ישונים במסכת יומא אומר שזה לא ראיה, היות והקדוש ברוך הוא זה שנתן את השם, אז זה לא ראיה שהוא... הוא חזר בתשובה. יש גמרא בו בבסרה נגד זה קובדלת, שאברהם אבינו לא יכול להציל את ישמעאל. שואלים שם מפרשים, למה אברהם צריך להציל את ישמעאל? אם הוא חזר בתשובה, למה אברהם צריך להציל אותו? אז אומרים מפרשים מכאן, שאתה רואה שצריכים להציל אותו, כי הוא לא חזר בתשובה. נו, אז אם הוא לא חזר בתשובה, אז איך קוראים לו ישמעאל? אומר שם התוספות שונים, כי זה שם שהקדוש ברוך הוא נתן אותו. שם שהקדוש ברוך הוא נתן אותו, אז זה לא משנה מי זה הבן אדם. זה שם אמר לו, תקראי לו ישמעאל, אז זה השם שלו. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, רבותיי, בן סורר ומורה גנב, והוא גונב מאבא שלו, ובסוף הוא ילסתם את הבריות, ובסוף הוא יחלל שבת. דברים נוראים, הורגים אותו בסקילה. למה? למה אתה אומר שירגים אותו בסקילה? שודדים חזרו בתשובה, שרוצחים חזרו בתשובה, ישמעאל הוא האב טיפוס לכל העניין הזה. עד הרבה, אותו אחד שאמרת באשר הוא שם, הוא היה גם רוצח וגם שודד, שבת עדיין לא היה, אז הוא לא שומר שבת, אבל כל מה שאתה רוצה שקשור לבן צורר ומורה, הוא גם לסתם את הבריות וגם הרג אותם, וגם עבד עבודה זרה וגם גילוי עריות, הכל היה בו, ואם כל זה השארת אותו באשר הוא שם, כי ברוך השם, שודדים חוזרים בתשובה, יש תקווה. אז למה בן סורר ומורה שודד וגנב ומה שאתה רוצה, אין לו תקווה, אומר הספורנו, איבד שום תקווה, למה סורר ומורה שם מנו התקווה, נגמר הסיפור. מה קרה? טוב, בא אור החיים הקדוש ושואל שאלה מאוד יפה. אומר אור החיים הקדוש, למה התורה כותבת איננו שומע? תכתוב אינו שומע, מה זה איננו שומע? תכתוב אינו שומע. אומר לנו כאן אור החיים הקדוש, אתה יודע למה כתוב איננו שומע? אומר אור החיים הקדוש. צריך לדעת, אומרו איננו שאלו לומר אינו שומע, ואולי שבא להעיר, כשאדם ממליך לתוכו היצר הרע, נשללה ממנו הידיעה והשמיעה מהנאמר אליו. אחד שהיצר הרע שולט עליו, הוא לא שומע. כי היצר עומד על מפתח הלב, הוא מונע מהדברים מהגיע אל הנפש. באותו רגע שהשליט עליו את היצר הרע, הוא לא שומע. מה זאת אומרת הוא לא שומע, אתה מדבר? הוא לא שומע. הוא שומע, אבל איך אומרים? זה לא יורד ללב, זה נשאר בחוץ. כי הם יחייבו לצאת משם. ואם שלתי הדבר למלך, אומר אור החיים הקדוש. משל למלך שהיו שואריו גנבים וליסטים, היו לו שומרים, וכל השומרים שלו היו חברה של ליסטים ושודדים. מה הם עשו הלישתים והסודדים? מה הם עשו? ברגע שמישהו בא להתלונן עליהם, מה הם עשו? הבריחו אותו, למה? הם שומרים על המלך. אותו דבר, הייתכן שהשוערים מהם יוציאו להם רשות להיכנס לחייבם למלך? כן, הדבר הזה אומר החיים הקדוש. אותו דבר, היצר הרע לא נותן לדברים לרדת לתוך הלב. הוא שומע, אבל זה לא מפנים את זה, מה שנקרא, הוא שומע, אבל לא מפנים. הרהרת, זה נחומים, יש לו שמיעה, אבל לא נכנס לתוך הלב. מי אומר את זה? אומר את זה הנביא ישעיהו בהפטרה של פרשת יתרו. השמן לב העם הזה ואוזניו הכבד ועיניו השע. מה כתוב כאן? אומר לנו הנביא, תשמע, אתה יודע מה זה לב שמן? אתה יודע מה זה לב שמן? לב שמן זה לב שמחייב צנתור. למה? כי כל העורקים שמביאים לתוך הלב כולם מלאים בשומנים. אם כולם מלאים בשומנים, אין מקום לאדם להגיע. באותו רגע שאין מקום לאדם להגיע, אז מה קורה? הוא מקבל, מתפוצץ הלב, מקבל שבץ לבבי, מתפוצץ. אז אם מה שנקרא, הוא מקבל לחץ בחזה, ומתחיל להזיע, מה זה אומר שמה? אדם מנסה לעבור ולא הולך, אז מה עושים איתו?
לוקחים אותו לבית חולים, מכניסים אותו לצנתור, נכנסים דרך הרגל או דרך היד, מכניסים בתוכו צינור, והצינור הזה מגיע אל העורק הראשי של הלב, ומה עושים שמה? עושים ניקוי של הצנרת, מנקים את הצנרת, ואחרי שמנקים את הצנרת מה שאפשר, מכניסים סטן, שמים סטן שיעמוד, סטן זה נקרא דבר שיעמוד, ברובי. אותו דבר, יש בן אדם, כמו שהשמן לב העם, יש באוזניו אכבד. יש בן אדם, יש תעלת שמע. נכנס לתעלת שמע, טק, נסתר, לא נכנס שום דבר. לא יעזור לך שום דבר, אתה צריך להיכנס בתוכו עם משהו לפתוח את זה. נו, מה לעשות, באוזניים עוד לא מצאו משהו לפתוח. אומר לנו הנביא, השמן לב העם הזה ואוזניו אכבד, ועיניו השע, פנירה בעיניו, ואוזניו ישמע, ולבבו יבין ושב ורפא לו. כי אם האוזניים ישמעו, מהאוזניים זה הולך לתוך הלב. אז מילא, אם האוזניים שומעות, אז גם הלב ישמע. אבל אם האוזניים לא שומעות, אז איך זה ירד ללב? אומר אור החיים הקדוש, אחד שישליט על עצמו את היצר הרע, הוא כבר לא שומע, חבל על העבודה, זה לא ירד לתוך הלב. הוא שומע, אבל הוא לא שומע. רבותיי, אתם רוצים להבין מה אני מדבר? אני אשאל אתכם שאלה מאוד פשוטה. אדם יושן שומע או לא שומע? אדם ישן שומע או לא? רבותיי, שומע או לא שומע? לא שמעתי את התשובה מרוב... כן ולא, זה בדיוק התשובה. למה אני אומר כן ולא? יש לי ראיה שכן ויש לי ראיה שלא. הראיה שבבוקר אתה לא מברך ברכה, איזה ברכה? ברוך אתה השם, פוקח חרשים. אתה אומר פוקח חרשים? למה אתה לא אומר פוקח חרשים? למה אתה אומר פוקח עיוורים ולא אומר פוקח חרשים? התשובה היא, כיוון שאתה לא רואה בלילה, העיניים שלך סגורות, ואת האוזניים שלך פתוחות. פתוחות, הן שומעות, 24 שעות ביממה. אז יש אחד שמישהו רק מזיז משהו, עושה צרצר, נכנס לחדר, הוא נותן זינוק, ויש אחד שיעבדו עם קונגו, הוא לא שומע שום דבר, הוא שומע קונגו, הוא שומע מוזיקה של בטהובן. תשים לו קונגו, הוא לא שומע שום דבר, עד שלא תכניס לו כוס מים בתוך האוזן שלו, אז הוא לא יתעורר, לפני הוא לא שומע שום דבר. אתה צועק לו, שלמה, אברהם, חסקל, הרהרת נשגור נשמע, הוא לא שומע. המשטו זה עובד, אבל מה? זה לא יורד לתוך הלב. הוא שומע, הרי שאתה לא מברך פוקח אוזניים, זה נכנס בתוך הלב, זה לא מגיע. אז זה פירוש הדבר, אחד ששומע ולא מפנים. למה הבאתי את זה? רבותיי, פשוט מאוד, אומר אור החיים הקדוש, בן צורר ומורה, סגר את האוזניים. אטמו אותו, המלך שנקרא האוזן, מוקף ביצר הרע, סגרו את כל הכניסה אל המלך, זה לא ירד ללב, חבל על העבודה. אז שודדים חוזרים בתשובה, ורוצחים חוזרים בתשובה, בתנאי שמה? תנאי אחד, מהו התנאי? שומע. שומע, חוזר בתשובה, לא שומע, לא חוזר בתשובה. זה מה שכתוב. רבותיי, אם ככה רבותיי, בוא נעבור עכשיו לישמעאל. ישמעאל, איך השם שלו? ישמעאל. אומר הקדוש ברוך הוא, ג'וליק הוא יהיה, אבל דבר אחד יהיה לו. כוח השמיעה ישמר לו. הוא יהיה מלסתם את הבריאות ויעובד עבוד אזורי ויהיה שופך דומים, הכל הוא יהיה. רחמו לליסדבן, השם ירחם. אבל כל זמן שהוא שומע, תדעו לכם, יש סיכוי שהוא יחזור בתשובה בסוף. מלמד שעשה תשובה, חזר בתשובה. מאיפה אני יודע שהוא שומע? בואו תשמעו מאיפה אני יודע שהוא שומע. רבותיי, אחרי שאברהם אבינו גירש אותו, כתוב בפסוק, אומרת התורה, איפה הוא הלך? אני אקרא את הפסוק בפנים. וישב במדבר פרן, ותיקח לו אמו, אישה מארץ מצרים. ברוך השם. בן כמה היה הילד הזה שאמא שלו צריכה להביא לו אישה? בן כמה היה? לא יודע, לאיפה לקחת מעל 40? יצחק נולד, הוא היה בן 14. נו. טוב, לא נורא, המרחק הוא לא גדול. גם אם נאמר שחיכו ביום יגמל את יצחק, אז אם אתה אומר שיגמל זה שנתיים, אז הוא היה בן 16. אם אתה אומר יגמל היה 3 שנים, אז היה בן 17. גם אם תיקח את השיטה שיגמל הכוונה לבר מצווה, אז בכמה הגעת? 27. זה המקסימום. בפרקי דרב לזר באמת כתוב שהיה בן 27, כי ויגמל הכוונה בן 13. בסדר גמור, עד כאן הכל בסדר גמור. רבותיי, ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים.
מאיפה אתה לוקח אמו? מי מביא לחתן, האמא שלו מביאה לו שידוך? איפה יש דבר כזה? אתם מכירים דבר כזה? אצל החסידים. לא ככה? הולכים, הולכים לו שידוך, ואומרים לבקשה, בחרנו לך דבורה, וזה השידוך שלך, ברוך השם, תיאסת נשמעיה. רק כתוב שאסור לאדם לקדש את האישה עד שיר, אלא הוא מסתכל, הוא אומר, מה זה טוב, שוברים צלחת, לא? כל בסדר גמור. אחד מגדולי ישראל, הבן שלו נפגש, נפגש, וזהו, אז הוא אמר לו, נו, איך? הוא אומר, בסדר, נראה בסדר גמור. הוא אומר, נו, אז אפשר לשבור צלחת? הוא אומר לו, לא, רוצה לעשות עוד פגישה. הוא אומר, טוב, לך תעשה עוד פגישה, הוא מחכה. נו, למה? הוא אומר, מה, אם זה מוצא חן, מה, לא, למה אתה מחכה? אמא שלו הביאה לו אישה מארץ מצרים, וזהו, השתדך, נגמר הסיפור. רבותיי, איך יכול להיות דבר כזה? כי ישמעאל שומע למה שאמא שלו אומרת. ואמא שלך אמרה, זה השידוך, אז זה מה שהוא עושה. אתם רוצים לראות עוד יותר? תקראו פרקי דרב לזר פרק למד. אחרי 3 שנים, אחרי שאבא שלו גירש אותו, אברהם אבינו קיבל געגועים לישמעאל כשלו. ישמעאל אמר, מה כתוב? קח נא את בנך אשר אהבת, מי זה אהבת? את שניהם אני אוהב, יופי, אז לקח את יצחק אבינו, לקח אברהם אבינו גמל, והיא הפליג עם הגמל אל המדבר. אמרה לו שרה אמנו, אתה לא יורד מהגמל, לא יורד מהגמל, אתה מגיע לאוהל שלו ולא יורד מהגמל, בסדר? רכב אברהם על הגמל והגיע למדבר, איפה הוא שם גר, אני לא יודע איפה הוא ידע שגר שם ישמעאל, לא יודע, כנראה השלט גדול, כאן גר ישמעאל בסייעתא דשמיא, הגיע לשם אברהם, הוא מגיע, מי היה שם בתוך האוהל? הייתה הרבנית שלו, איך קוראים לה? איסה. איסה קראו לה רבצן של ישמעאל הראשונה, קראו לה איסה, זה השם שלה. אברהם אבינו מגיע עם הגמל, הרבנית שלו אמרה לו לא לרדת מהגמל, הוא לא יורד מהגמל. עוצר עם הגמל ושואל, הלו, מישהו בבית? אומר לו, כן. יוצא את הגברת איסה החוצה ואומר, שלום, איפה ישמעאל? אומר, הוא לא פה, איפה הוא? הוא הלך עם אמא שלו לקניות. כך כתוב, הלך עם הגר לקנות דברים. טוב, הלך עם אמא שלו לקנות דברים, בסייעתא דשמיא, אחרי שהוא הלך לקנות עם אמא שלו דברים, אברהם אבינו מבקש מהגברת בקשה. מה הבקשה שהוא מבקש? הוא מבקש בקשה, והיא מה? את יכולה לתת לי משהו לאכול? אפשר משהו לאכול, לשתות? מה אומרת לו הרבצן איסה? כבוד אדוני היקר, פה לא מסעדה. הביתה. הביתה, אומרת לו. בסדר, אברהם אבינו רק שאל, אין, בסדר גמור. הוא אומר לגברת, את אשתה של ישמעאל, כן, תגידי לו, הגיע פה זקן מארץ ישראל, אמר שהמשקוף לא בסדר. צריך להחליף המשקוף. נו, ככה אמר אברהם אבינו. נו, ברוך השם. היא כזאת, הייתה פוטמה כזאת, היא לא הבינה בכלל מה הוא מדבר. הגיע ישמעאל הביתה עם אמא שלו, והוא אומר, אל תשאל, הגיע פה זקן אחד, חשב פה זה מסעדה. מה, ביקש אוכל? אמר לו, שילך הביתה, יש מסעדה של אחמד אצלים, שילך שמה. מה הוא בא פה? אמר שאתה הביתה, לך הביתה. נו, מה את אומרת? ומה הוא עוד אמר? הוא אמר לי שתחליף את המשקוף, כנראה הוא נציג של רב בריח, נצא למכור לך איזה רב זרועות. מה עשה ישמעאל באותו רגע? מה? אמר לה, בבקשה, קחי מזוודה עם גלגלים, הביתה! אומרת לו, למה הביתה? מה קרה? הוא אומר, זה היה אבא שלי. אם הוא אומר שהמשקוף לא בסדר, זה סימן שאת לא בסדר. רק הוא לא רצה להגיד את זה, אמר, המשקוף לא בסדר, אני מבין אותו. הביתה! זהו, גירש אותה, אומר המדרש. מה קרה? אחרי זה אמא שלו הלכה להביא לו עוד שידוך. או השם, אמא שלו. הבחור כבר לא יודע בן כמה, 42, מי מביא לו השידוך? אמא שלו. אז אמא שלו נסע למצרים, הביאה לו בחורה חדשה, איך קוראים לה? פתומה, פוטמה, פטמה, זה המין מעשה הזו, הפוטמה. בקיצור, הפוטמה הזה, הגיעה אישה שנייה, מי הביא אותה? שוב פעם אגר. אתה מבין, הוא בחור מוגבל? הוא לא יכול לבחור לו אישה, הוא יודע לצוד אנשים, לחסל אותם, רק בשידוכים הוא חלש, זה הוא לא יודע לעשות. מה אמא שלו מביאה לו, זה הוא עושה. אז איזה כושר יש לו, מה הכוח שיש לו? כוח של שמיעה, הוא שומע בכל אבא שלו ובכל אמא שלו. אז אין לך מה להרוג אותו. למה אין לך מה להרוג אותו? כי בן צורר הוא מורה, מה התכונה שלו? איננו שומע. וישמעאל, מה התכונה שלו? שומע. אומרים לנו חז"ל, ישמעאל התכונה שלו שומע, אחד ששומע, אתה יודע מה יהיה איתו? ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו, מלמד, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, מלמד שישמעאל עשה תשובה, ויגבה וימת ויאסף אל עמיו, מכאן שמה? שעשה תשובה. נו, מתי הוא עשה תשובה? מתי הוא עשה את התשובה? באיזה תאריך? למה שתדעו, הפעם לא הייתם בערכים, איפה שתדעו.
אתם יודעים מתי הוא עשה תשובה? כותב רבנו הכלי יקר שאת התשובה הוא עשה בהלוויה של אברום אבינו. כך כותב הכלי יקר, אומר הכלי יקר, בהלוויה של אברום אבינו שם הוא עשה תשובה, שנאמר והגברו אותו יצחק וישראל בניו. אומר הכלי יקר, קודם לכן זה לא כתוב, אז מתי הוא עשה תשובה? והגברו אותו בשעת הקבר, אז הוא ראה שמכניסים את אברהם לקבר, אומר אוקיי, זה כל האודום, עשה תשובה ברוך השם. שואל הספר אוזניים לתורה בשפר הדאו והדיבור, אומר הלא מבין, למה עשיו לא עשה תשובה? הוא גם היה שם בלוויה, בלוויה של אברום אבינו, מה הוא עשה? עשה תשובה. אומרת הגמרא באותו דף בבו בבשרי, חמש עבירות עבר עשיו באותו יום, חמש עבירות. מה קורה? הוא בא מהלוויה, כולם יושבים על הרצפה, אוכלים עדשים. שואל, מה קרה פה היום עדשים? אומרים, אברהם אבינו מת. אומר, מה, מת? גם הצדיק הזה מת? אין דין ואין דיין, שום דבר, הכל נגמר, אין שום דבר. פתח את הפה, שפוך את האוכל בפנים. אל ייתן אינה מן האדום, האדום הזה. אומר לו, יעקב, אולי תמכור לי את הבחורה? מה אני צריך את הבחורה? לך למות. אם אתה הולך למות, מה אתה צריך עדשים? אם אתה הולך למות, מה אתה צריך עדשים? תיקח קריאת שמע על המיטה, תגיד וידוי לפני שאתה מת. אתה הולך למות, אתה צריך עדשים? אני הולך למות, תשפוך בתוך הפה. אתה הולך למות, מה צריך לשפוך הפה? מי שהולך למות רוצה אוכל? מי שהולך למות, תביא לי מעבר יבוק. תתחיל לקרוא מעבר יבוק אם אתה הולך למות. מה התשובה? הולך למות. איך אומרים? חיים רק פעם אחת. תיסע באודי, הוא נוסע חי רק פעם אחת. תן ליהנות מהחיים. עד יש אחד שמתעורר מזה, יש אחד שלא מתעורר מזה. טוב, אומר האוזניים לתורה, אולי אני רוצה ללמד עליו זכות. מה ללמד עליו זכות? מתי בן אדם מתעורר? כשאבא שלו מת. כשהסבא שלו מת הוא לא מתעורר. למה? מת, תשמע, הסבא מת, קודם כל אבא שלי צריך למות, אז יש לי זמן. תן לאבא למות, אחרי זה אני אחזור בתשובה. אומר ישמעאל, ראה שאבא שלו מת, חזר בתשובה. אבל הוא אומר, איסוף, זה הנכד, אז הוא לא חזר בתשובה, אומר, קודם אבא שלי ימות, אחרי זה אני אחזור בתשובה. הוא אומר הספר, הדאו והדיבור, אז חיכיתי עד שיצחק אבינו נפטר. מה כתוב שם? ויקברו אותו עשיו ויעקב בניו. נו, חשבתי שבאותו רגע הוא יתעורר. סימן שמה? שהוא לא מתעורר, אפילו בלוויה הוא לא מתעורר. סימן שמה? שעשיו לא שומע. כי אם הוא היה שומע, הוא היה כמו ישמעאל שמתעורר. פירוש הדבר, אחד ששומע, יש לו תקווה. אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל להבין לשיטה הזאת שאומרת שמה? שכל פרשת בן סורר ומורה לא הייתה ולא עתידה להיות, אלא מה? דרוש וקבל שכר. אז מה למדנו פרשה הזאת? שכל זמן שאדם שומע יש לו תקווה, ואם האדם לא שומע הוא איבד את התקווה. אז זה ההבדל בין בן סורר ומורה לבין ישמעאל. ישמעאל היה ג'וליק וגנב וכל מה שאתה רוצה, אבל מה הוא שומע? אחד ששומע יש לו תקווה, אחד שלא שומע איבד את התקווה. אם ככה למדנו כאן יסוד נפלא, שהשמיעה היא היסוד לחזרה בתשובה. אחד ששומע יש לו תקווה, אחד שלא שומע איבד את התקווה. אם ככה בסייעתא דשמיא, רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. ויתת יהיה לך על הזניך, והיה בשבטך חוץ, וחפרת בה ושבת וכיסית את צעתיך. מה זה ויתת יהיה לך על הזניך? הדברים פשוטים, אתה יוצא למלחמה, יהיה לך את חפירה. אבל באה הגמרא בכתובות דף ה', אומרת הגמרא, אל תקרי הזניך אלא אוזניך. אומרת אמרה דרש בר כפרה, מה ידכתיבי, יתת יהיה לך על הזניך, אל תקרי הזניך אלא אוזניך. שמשמע אדם דבר שאיננו הגון, יניח אצבעו באוזניו, כי הם דומים ליתדות. ותנא דבי רבי ישמעאל, מפני מה אוזן כולה קשה ועלייה של הרקה? שמשמע אדם דבר שאינו הגון, יקוף העלייה שלה לתוכו ועלייה סוף האוזן, על כן היא רכה. אם ככה רבותיי, נוכל להבין שיתת יהיה לך על זניך, והיה בשבטך חוץ. מתי אתה יוצא לחוץ? מתי זה? בשעת מלחמה. והפרשה שלנו אומרת, כי תצא למלחמה על אויביך. זה לא רק מלחמה כנגד האויב, זה מלחמה גם כנגד היצר הרע. אומרת התורה, אתה רוצה לדעת איך מנסחים את היצר הרע? ויתת יהיה לך על הזניך, תשמור על האוזניים שלך. במלחמה מול היצר הרע, האוזניים זה הכוח המרכזי, שאם תשמע דברים לא טובים שאתה שומע שהוא הולך לפמפם לך היצר הרע, תסתום את האוזניים, אל תשמע, כי תשמור על האוזניים, כי זה הכלי הכי מרכזי. כי האדם ששומע אין לו, איבד תקווה תשובה, ואחד שלא שומע כמו בן סורר ומורה איבד את התקווה של חזרה בתשובה. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו מכאן מה הכוח שיש לנו בעניין של השמיעה. אומרת התורה בפסוק הזה, להצילך ולתת אויביך לפניך, ראש חודש אלול,
ראשי תיבות אלול, מה זה אלול? אלול ראשי תיבות של להצילך ולתת אויביך לפניך. איפה? אם תשמור על האוזניים שלך, תהיה לך שליטה עליהם. לא יהיה לך אוזניים, לא יהיה לך שליטה על היצר הרע. אם ככה בסייעתא דשמיא רבותיי, נוכל עכשיו להבין למה חודש אלול הוא כנגד שבט גד, ובזה בעזרת השם התחלנו לסגור את הקצוות. רש"י הקדוש בפרשת פנחס שם לב לדבר מאוד מעניין. משפחה אחת בשבט גד החליפה את השם שלה. משפחה אחת, איפה היא החליפה? תפתח בפרשס ויגש, שם התורה מונה את כל השמות של כל אלה שירדו למצרים. אומרת התורה, ובני גד, ציפיון וחגי, שוני ועזבון, ארי וערודי וערילי. אלה הבנים של גד. בפרשת פנחס מונה התורה את השמות שלהם. בני גד למשפחותם, לצפון משפחת הצפוני, לחגי משפחת החגי, לשוני משפחת השוני, לאוזני משפחת האוזני. רבותיי, איפה יש אוזני? הבאנו את השמות שלהם, ציפיון וחגי, שוני ועזבון, ארי, ערודי וערילי. איפה אתה רואה פה משפחת, איפה משפחת אוזני? אין פה שם כזה. מה אומר רש"י? אומר רש"י, אוזני זה עזבון, כך אומר רש"י, יופי. מה זה עזבון? את מה פתאום קוראים לו עזבון? למה לא פינקלשטיין? למה לא פינקלשטיין? למה דווקא עזבון? קראו לו קודם עזבון, עכשיו הוא נהיה אוזני. קראו לו עזבון, תחליף לפינקלשטיין, מה רע? פינקלשטיין שם הרבה יותר מצלצל מאשר אוזני. אומר הרחיים הקדוש, רש"י אומר, אומר אני, שזו משפחת עזבון, ואיני יודע למה לא נקראת משפחתו על שמו. רש"י אומר, לא יודע. רש"י אומר, לא יודע, זה אטרקציה. צריכים לשים את זה עם מרקר. רש"י לא יודע. אומר הרחיים הקדוש, ומצאתי בפסיקתא, אזני ועזבון, מלשון אציית ואזין, ורש"י ז"ל, רוח הקודש הופיע לו בו. אומר הרחיים הקדוש, רש"י ידע את זה ברוח הקודש. רש"י אומר, אני לא יודע למה, רוח הקודש. בא צרור עמו רבי אברהם סבא, פרשת ויגש, זכו בני פנגד שלא קלטה מהם משפחה. כל המשפחות שיצאו ממצרים, כולם הגיעו למדבר שלמות, אף אחד לא נפלה. אלא ששינתה משפחת עזבון אשמה וקוראים להם אוזני. למה אוזנים? למה לא פינקלשטיין? שבשעה שאהרון היה מתנבא במצרים ואומר לכל עם ישראל להתנתק מעבודה זרה, כמו שנאמר בנביא יחזקאל, איש שיקוצי עיניו השליחו, אומר בבקשה שתשליחו בבקשה את כל השיקוצים. שמע אוזני לדבריו של אהרון והאזין לתוכחתו, ולכן נקרא בשם אוזני. פירוש הדבר שאחד ששומע לדברי תוכחה, איך קוראים לו? אוזני. למה? כי הדברים נפלו על אוזניים ערלות, אז זה לא נכנס. נפלו על אוזניים קשובות, זה נכנס. אז איך קוראים להם? קוראים להם בשם אוזני. למה? כי הכוח שלהם זה כוח השמיעה. אומר לנו אבני יששכר, חודש אלול כנגד איזה שבט? שבט גד. שאלנו למה גד? כי חודש אלול העבודה שלו היא על מה? על השמיעה, כי כל העניין של בעל תשובה איפה הוא נמצא? בכוח של השמיעה. מה כתוב? כתוב בפסוק שנקרא אותו בעזרת השם בעוד שבועיים, מה אומרת התורה? ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. פירוש הדבר שכוח התשובה של חודש אלול, מה הוא? הוא הכוח של תשובה, כדי שהאדם ישמע בקולו של הקדוש ברוך הוא. מי ששמע בקולו של הקדוש ברוך הוא זה אוזני. אז החודש, חודש הזה, חודש אלול, הוא כנגד שבט גד. אם ככה בסייעתא דשמיא עכשיו נגיע לעמלק, סוף הפרשה. אומרת התורה, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. מה הם עשו? כולם רעדו מעם ישראל פחד מוות. למה רעדו פחד מוות? בגלל שמעו עמים ירגז ונחיל אחד יושבי פלשת, אז נבלו אלופי אדום אלי מואב יוחזי מורד. 40 שנה אחרי זה אומרת רחב לשני השליחים של יהושע. מה היא אומרת? כי שמענו אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם, ונשמע וימס לבבנו. עד עכשיו השמיעה הזאת, לאף אחד אין פה שום טעם בכלום, אומרת רחב. רבותיי, אם כולם שמעו, אז איך יכול להיות שהעמלק בא להילחם? אז מה פירוש הדבר? הוא היחיד שלא שמע. הוא שמע, כולם שמעו, שמעו אמיר גזון, הוא שמע, אבל זה לא נכנס בפנים, הוא יצא להילחם, הוא לא הפנים את המסר, יצא להילחם. אומרת התורה, מי שאין לו תקווה, עמלק הוא לא שומע, אז מה עושים איתו? כמו שבן שורר ומורר, מה אתה עושה אותו? לסקול אותו באבנים. עמלק אין לו שום סיכוי שהוא ישמע. אחד שלא שומע, מה עושים איתו? תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. אין לו שום תקווה לחזור בתשובה.
אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תגיד ליהושע, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע. למה באוזני יהושע? כי הבעיה של עמלק שהם לא שומעים. אם הם לא שומעים, מה הניצחון שלהם? להכניס את זה עמוק באוזן, שכן נשמע, כי השמיעה זה הדבר שמתקן את עמלק. אם ככה רבותיי, בואו נראה מדרש בשמות רבה, פרשה חבזיין. שימו דברי השם, אומרים חז"ל, משל למלך. משל למלך שנתן לעבד שלו שני כוסות, ואמר להם, תשמור על הכוסות האלה שלא יישברו. איכשהו נכנס לתוך הפלטין של המלך, היה שם עגל, נכנס בתוכו ושבר כוס אחד. והיה עבד עומד ומרטיט לפני המלך, הוא רעד מפחד. המלך אמר לו, תשמור על הכוסות, הן יקרות לי. ובא איזה שבר, ניגח אותו. אמר לו המלך, למה אתה מרטיט, למה אתה רועד? אמר לו, נגחני העגל ושבר אחד משני הכוסות. אומר לו המלך, דע, להיזהר בשני. כך אומר הקדוש ברוך הוא, שני הכוסות מזקתי לכם בהר סיני שנאמר, נעשה בנשמע. שברתם נעשה, עשיתם את העגל, היזהרו בנשמע. הווי שימעו דבר השם בית יעקב. דבר אחר, שימעו דבר השם, עדהו דכתיב, שימעו ותחי נפשכם. אומר המדרש, בואו ראה כמה חביבים ישראל. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אם יפול אדם מראש הגג, כל גופו לוקה, נפל מראש הגג, שבר את הידיים, את הרגליים, את הכתפיים, הכל הוא שבר. מה עושים איתו? לוקחים אותו למחלקה אורתופדית, שמים לו גבס ביד וגבס ברגל וכזה שד על הצוואר, והוא שוכב ככה, ידיים למעלה וראש תקוע, לא יכול לזוז. נגמר הסיפור. אבל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני איני כן, אדם נפל רחמנא ליצלן עד הבור עמוק בפנים, כל הגוף שלו מלא עבירות מלמעלה עד למטה, אבל כל זמן שהאוזן שלו שומעת, הוא מסודר שנאמר, שמעו ותחי נפשכם. אם אתם שומעים, לא איבדתם את התקווה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין, כי תצא למלחמה על אויביך, אתה יוצא למלחמה כנגד היצר הרע, תדע לך דבר אחד, יכול להיות שהוא יפיל אותך היצר הרע, אבל תדע דבר אחד, אל תהפוך להיות בן צורר ומורה. כל זמן שאתה שומע, יש לך תקווה. אל תחשוב, איבדתי תקווה, אני מתייאש, צא למלחמה. למה? כל זמן שאתה שומע ישמעאל, אתה יכול להגיע לאיפה שאתה רוצה, אבל אם אתה שומע, יש לך תקנה. וזה חודש גד. מה זה חודש גד? חודש אלול, חודש גד. מהו? לאוזני, משפחת האוזני, זה הכוח של השמיעה של האוזני. אם ככה, בסייעתא דשמיא, נוכל להגיע לראש השנה. בראש השנה, רבותיי, אומרת התורה, יום תרועה, זיכרון תרועה, תוקעים בשופר, מה אנחנו מברכים? מה מברכים? לשמוע כל שופר. אומרים רבותינו, מה קרה ביום הראשון לבריאה? יום הראשון לבריאה, אמר הקדוש ברוך הוא, בשעה השביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח. כשהקדוש ברוך הוא בא לאברהם, לאדם הראשון, ואמר לו, מה עשית? מה הטענה של הקדוש ברוך הוא? הוא לא אמר לו למה אכלת. מה הוא אמר לו? ולאדם אמר, כי שמעת לכל אשתך ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך. מה הטענה שהוא בא אליו? למה שמעת בקולה? שואל אור החיים הקדוש, למה צריך לדעת איזה עניין הקפיד השם על שמעתו לכל אשתו? שאלה לא לומר, אלא כי אכלת מהעץ, מה זה משנה? כן שמע בקול אשתו, לא שמע, מה אתך לא לאכול? מה אתה שמעת לכל אשתך? עוד יגדק לומר, לכל אשתך? עוד צריך לדעת, מה אמרו למור? אכן לפי מה שפירשנו, כי האדם לא ידע בעת אוכלו כי עץ הדעת הוא. כי הוא לא אכל מן העץ בידיעה, אלא בשוגג, אומר אור החיים הקדוש. לזה אמר אליו השם, כי שמעת, פירוש שקיבל דברי אשתו ולא בדק אחריה, ונמשך לו מזה שאכל מעץ הדעת. ודידק לומר לכל לרמוז שלא בחן דבריה, אלא עברת דבריה שאמרה לו כך ואכול, ואכל ולא שאל מה זה. והיה לו לשאול מאיזה עץ לקחה זאת. יוצא שמה עיקר התביעה? למה שמעת בקול אשתך? אז זה הטענה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. אומר הישוע ישמעאלקו רב שאול לקוטנר, כך מובא בספר בית יצחק בשמו, שלכן תוקעים בשופר בראש השנה. למה תוקעים בשופר בראש השנה? למה? כדי לתקן את העניין של השמיעה, ולכן הברכה היא לא לתקוע בשופר, אלא לשמוע כל שופר. אז השמיעה באה לתקן, היא באה לתקן את העניין הזה של שמעת בקול אשתך, אז זה העניין של שופר. מה הכוח של עמלק? מה עמלק? כל העולם שומע ורועד, עמלק לא שומעים. כולם שמעו ממרגזון, בתוך ענייני השופר, שמה הם הענייני השופר, מה הם? לשמוע. וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה, מה זה נכנס בתוך העניין של שמיעה שופר? כי עמלק לא שומע.
ואילו שופר נועד כדי לתקן את השמיעה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין למה בראש השנה אנחנו קוראים על גירוש ישמעאל. מה גירוש ישמעאל שייך? כי בראש השנה רוצים להגיד לנו באשר הוא שם. אבל למה באשר הוא שם? כי ישמעאל יש לו את התכונה של שומע. אז אם אדם בא לראש השנה מתוך ידיעה שהוא מעוניין לשמוע, מעוניין לקבל תוכחות, ומה שיוכיח אותו יקבל, זה התיקון. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין למה כותב לנו הרמ"א שצריך לאכול תפוח בדבש. שאנו, למה לא טוב לנו לקחת תמר שהוא הדבש בעצמו? למה צריך תפוח בדבש? התשובה כתובה בהרבה ספרים, כל אחד הולך בסגנונו. מצאתי בספר זיכרון יהודו, אומר הזיכרון יהודו, למה בחרו דווקא תפוח? כי הגמרא במסכת שבס אומרת הגמרא, אומר רוב בר חנינא, מי דכתיב כתפוח בעצי היער? מה תפוח זה? פריו קודם לעליו? אף ישראל הקדימו, נעשה לנשמע. יוצא שהתפוח מה מבשר? את העניין של נעשה. נו, ברוך השם. אז אם ככה, מה זה הדבש? כותב הספר זיכרון יהודו, ואוכלים אותו בדבש על שם הסיפה דקרו. בצילו חימדתי ופריו ופריו מתוק לחיקי, שבחשק ובחפץ אנו רוצים לקיים מצוות. עד כאן הספר זיכרון יהודו. נו, ברוך השם. אז לכן שמים תפוח בדבש. רבותה, אני רוצה ללכת לדבר נפלא ביותר בסייעתא דשמיא. אולי, אם תרצו תקבלו, אם לא תרצו לא תקבלו. המקום, אחד המקומות שהתורה מדברת על מר שנהפך למתוק, איפה זה קרה? במרה. עם ישראל מגיע למרה ויש להם מים מרים. הקדוש ברוך הוא מורה להשליך אצל המים והם תקעו המים. שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. יוצא שבעקבות המתקת המים, מים קיבלו, שם קיבלו מצוות. מה הפסוק אחרי זה? ויומר אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך, וישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. אומר הרשב"ם, והישר בעיניו תעשה, זה מצוות עשה, והאזנת למצוותיו זה מצוות לא תעשה. פירוש הדבר שהאזנה מה זה? זה מצוות לא תעשה. שאדם הקדוש ברוך הוא אומר לו לא לאכול מעץ הדעת, והוא אוכל מעץ הדעת, על איזה עבירה הוא עובר? על לא תעשה. לא תעשה במה הפגיעה? בשמיעה. פירוש הדבר שהתיקון של האכילה מעץ הדעת צריך להיות בלשמוע כל שופר. זה התיקון בסייעתא דשמיא. אם כך, אני שואל את השאלה, למה צריכים לשים אותו בדבש? אני אומר דבר שאני לא מבין מה אני אומר, אני רק אומר. כתוב בספרי המקובלים, כך מביא הארי בשאר הכוונות, אני לא ראיתי בפנים, רק ראיתי מלקטים. אומר הארי הקדוש בשאר הכוונות בסוף דרוש בב. צרוש זין, סליחה. שויפור! זה דינים. לפני שתוקים בשופר יש המון דינים. אחרי שתוקים בשופר, הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. כותב הארי הקדוש, פר מסמל את מידת הגבורה. למה? פר, מידת השור, מידת הדין. לכן כשרצו לעשות את העגל, למה? כי רצו להוריד את פני, פני השור משמאל לארבעתם. מה זה שמאל? דינים. אז הורידו את השור, והצבע של השור מה היה? זהב, והזהב מסמל דינים. פירוש הדבר שהפר הזה של השופר הוא החלק של הדינים. השור של השופר מה הוא? שינבב. מה זה השור של השופר? שור של השופר גימטריה 306. כמה גימטריה של דבש? 306. פירוש הדבר שאתה שוקע בשופר, מה אתה עושה? אתה מחזיר בחזרה את המידה של הרחמים. מידת הרחמים של מה? של השוש של השופר. למה זה מחזיר אותך? אתה נגלית בענן כבודיך על עם קודשך לדבר עמה מן השמיים משמעתם קוליך, ונגלית עליהם בהרפלי תואר. מה עם ישראל אמר שם? נעשה ונשמע. אתה צריך לתקן את הנעשה ונשמע הזה. כנסת ישראל במעמד הר סיני נמשלו לתפוח. נמשלו לתפוח, לכן אוכלים תפוח. ואיפה מטבילים אותו? בשוש של השופר. מה זה השוש של השופר? זה החלק של לשמוע כל שופר. מטבילים אותו כי שוש זה בדבש, לכן לוקחים תפוח ומטבילים אותו בדבש. היא רצון שנתקן את כוח השמיעה, וכולנו נזכה בעזרת השם לכתיבה וחתימה טובה בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה.